החדשות. דווח לנו ש3 אנשים נהדרים, אלמה צעירה ושוטר, איננו מוצאים גופות או סימנים של דם. את האמת היא, היה קצת דם פה ושם בתחנה, אבל אנחנו לא מוצאים יותר שום דבר. זה מוזר ביותר. עד כאן לכתבה הזאת. אתמול אני וחברה שלי הלכנו לקניון שליד שמול לתחנת המשטרה, וכל החלונות היו מכוסים בדם, וכשנכנסנו לא היה שם כלום. זה כל מה שיספר. אבל יש לך עוד משהו להגיד? לא, אני לא יודעת עוד. אוקיי, תודה לך גברת. עד כאן היה הרעיון שלנו איתך. להתראות. עד כאן היה הרעיון עם הגברת. מה זה הרעש? קצת עייף. טוב.